בשבועות האחרונים סערו הרוחות באזור הכפר קוסרה בגדה. 200 עצים ששתלו תושבי המקום בשבוע שעבר נחרטו על פי החשד על ידי מתנחלים. באירוע אחר הותקפו חקלאים פלסטינים מהכפר ג'לוד כשאיבדו את אדמתם. האירועים זכו בסוף השבוע לכתבה במסגרת חדשות השבת בערוץ הראשון. התפרעויות בשומרון גם היום, מתנחל נפצע קל מאבנים שידעו לעברו פלסטינים במהלך אימותים סמוך למאחז אש קודש. כמויות של ערבים, כמויות של ערבים יורדים ואני ממש שומעת אותם צעקים, אללה אכבר. הפלסטינים מוצגים לכל אורך הכתבה כיוזמי המאומות. טענותיהם מוצגות דרך התיעוד של בצלם שנתפס לצופה כפרו-פלסטיני. לעומתם, טענותיהם של המתנחלים מוצגות באמצעות תיעוד שצולם על ידם ובליווי רעיונות של הערוץ הממלכתי, דבר המעניק לצופה תוקף של אמת עיתונאית. בכתבת הערוץ הראשון אין הזכור לכך שצהל והמינהל האזרחי קבעו שחלקת האדמה בין הכפר ג'לוד לבין המאחז אש קודש שייכת לפלסטינים ואסרו כניסת ישראלים למקום. פרט חשוב זה, כמו גם הרקע הכללי של עקירת עצי הזית של הפלסטינים שבוע קודם, כלל לא מובא בכתבה. הערוץ הראשון מביא סיפור מוטה, מגמתי וחד צדדי במקום להיצמד לעובדות. עד לסגירת המהדורה, טרם התקבלה תגובה רשמית מהערוץ הראשון.